יום השואה והגבורה, הגבורה זה לא טנקים רבותיי אחים שלי יקרים, הגבורה זה הקרבה לקדוש ברוך הוא, זה אף אחד לא יכול לקחת מאיתנו את האמונה, אף אחד לא יכול לקחת מאיתנו את הקרבה לקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול לקחת מאיתנו את האמונה שלנו בבורא יתברך, ואיך אנחנו מאמינים? וידום אהרון, אהרון הכהן מלמד אותנו בשער ששני בניו נלקחים ביום השמח של, מיר, של, של, של ה... הקמת המשכן, של חנוכת המשכן, הקב"ה לוקח את שני הבנים שלו, ואיך הוא עושה? שותק. איפה אלוקים היה בשואה? וידום ההון. את הקרבה שהיה להם לקב"ה, אף אחד לא יכל להבין את זה. אם הקב"ה היה לוקח בשואה לא שש מיליון, חמש מיליון, <חוק> היו שואלים איפה אלוקים היה בשואה? אם הקב"ה היה לוקח שתי מיליון, <חוק> <חוק> היו שואלים איפה היה בשואה? אם היה לוקח חצי מיליון, היו שואלים איפה לקח, איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה? באיזה מספר היו מפסיקים לשאול איפה הלקים היה בשואה אף אחד לא יכול לענות לזה, נכון? אפילו יהודי אחד שלוקחים אותו ורוצחים אותו, הלא אבל בכפו רק בגלל שיהדותו, זה נורא ואיום. אז אין לנו שאלות על הקדוש ברוך הוא, כי כל מה שהוא עשה, טוב ומטיב הוא עושה. אין לנו שום אפשרות לדעת למה הקב"ה עשה? וזו לא המטרה שלנו להבין למה. המטרה שלנו היא לשתוק ולהבין, ריבונו של עולם, אני מבין שאני לא מבין אותך. כמו שאמר אותו אדמו"ר לתלמידים שלא אמר, לא הייתי רוצה לעבוד אלוקים שאני מבין אותו. אם אני מבין אותו, הייתי עושה רק בגלל שאני מבין אותו. אני, שאני לא מבין אותו ואני עושה, זה דבר גדול. זה אמונה. אם אני מבין רק בגלל שאני, אם אני עושה רק בגלל שאני מבין, זאת אומרת שאני לא עובד את הקב"ה אלא אני עובד את ההבנה שלי, פשוט אני מבין שזה ככה צריך להיות. אבל, אם אני עושה, אפילו שאני לא מבין, נעשה ונשמע, זאת אמונה אבסולוטית. אין לך רשות לערער אחריו, אין לנו את האופציה, אין לנו את הכלים להבין את ברוך הוא, כמו שמביאה הגמרא, שאדם לא יכול להבין את דעת רבו אפילו אחרי 40 שנה, אולי הוא יבין את דעת רבו. אומרת הגמרא, דעת רבו אחרי 40 שנה, דעת הקדוש ברוך הוא, זה אולי אחרי מאה עשרים נזכן להבין. אז אנחנו לא יכולים להבין דעת, למה הקדוש ברוך הוא עשה ומה עשה. ואנחנו רואים בקורונה הזאת, אנחנו רואים גדולי ישראל שנפטרו, רואים את היום השבעה של רבי אליהו בקשי דרון, זכותו תגנו עלינו, שהיה ראשון לציון, קודש קודשים, גדול בישראל. ממה הוא הלך? מהקורונה. איך זה יכול להיות? זה תורה וזו שכרה? וידום אהרון. גדולי ישראל שנפטרו בגיל 36, 48, הרמח"ל, האריזה, נפטרו במגפה. גדול... איך? אין לנו הבנה, אין לנו מושג. אנחנו צריכים להאמין בקדוש ברוך הוא באמונה בלי שאלות. אנחנו צריכים להאמין שכל מן דאביד רחמנה לטב אביד. שכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. בדורות הראשונים, בזמן הנביאים, הקדוש ברוך הוא, ברגע שהאדם היה עושה עבירה, הוא יודע שהוא הולך לקבל מכה. הוא מבין, אצל הנביאים זה היה נבואות ביהושע, שופטים, מלכים, עשרות עשרות מקרים שהמלך, כמה שהיו רשעים, אחיו וכל אלהם ידעו שברגע שהם עושים עבירה, הוא, יהודה, הוא מחכה לפצצה שהוא הולך לקבל. היום יש לנו הסתר פנים. כביכול, אנחנו נמצאים, אין לנו שום דבר, אנחנו לא שומעים כביכול, אדם שלא מתבונן טוב טוב, אנחנו לא מבינים, לא יודעים מה קורה. והנה הקב"ה הביא לנו את הקורונה הזאת. למה? הוא רוצה לראות איך אנחנו מגיבים. הוא רוצה לראות אחרי תקופה שהיה הרבה דברים שאנחנו צריכים להתחזק בהם בעם ישראל. הקב ברוך הוא כנראה רצה לעורר אותנו ומביא לנו את הדבר הזה בשביל לעורר אותנו.